רוני, מתחילים עם הקעקות, את יודעת עם העין שאומרים את ה... מה זה יודעת? אני טריפוליטאית, מושבת, אני מכירה את זה ממש מילדות. אז גם אצלנו זה תמיד היה ותמיד יהיה. כן. ואנחנו מתחילים הפעם לעבוד כמו שהסבתות היו עובדות. את יודעת, סוג של קערה, פיילה, כן. וזאת היא גדולה. כן. אני מכניס ישירות את הקמח פנימה. קמח, כמובן. את יודעת שלא היה יותר מדי, אבל הקמח שהיה, הוא היה קמח מנצח. כן. כי היו מכינים איתו את הכל, ותמיד היה טעים ותמיד היה טוב. מה שאנחנו נוסיף, אנחנו נוסיף מלח. מלח, מלח שולחן רגיל, והסבתא שלי הייתה משתמשת בדרך כלל במרגרינה ושמן. פה אנחנו נשתמש במעט חמאה. חמאה הכי טמפרטורת החדר. בדיוק, בדיוק, בדיוק. את יכולה כבר לשים חמאה. בנוסף, אמרת שמן, אז הנה השמן גם. אז גם וגם. גם וגם. כל זה נפלא. יש סיבה למה זה טעים. אבל יש לי פה שני דברים שיעזרו לנו לקבל מרקם ככה פתוח. האחד הוא אבקת אפייה. ואני משתמש באבקת אפייה איכותית, אני מכניס את כל אבקת אפייה פנימה. ובנוסף, הסבתא שלי הייתה משתמשת גם בשמרים. תקשיב, זה מה זה מפתיע אותי? אני אוכלת קעקות כל החיים שלי, באמת, אני באה לסבתא שלי, כל חג, כל שבת, יש קעקות תמיד. שמרים לא הייתי מעלה על דעתי. מוסיף מעט שמרים, שהם נותנים לנו את הטעם, ואת יודעת, כף אחת כמו של הסבתא זה כף מעץ. אני מקבל את הכף של הסבתא. איתה עובדים, מערבבים. פשוט מערבבים לתערובת אחידה. עד שהתערובת מתחילה להיות פירורית. פירורית, אוקיי. אז אנחנו נתחיל, אחד, עם סומסום מלא. מעט מהסומסום המלא. בתוך התערובת? בתוך התערובת. וואו. בתוך התערובת. סבתו שיש פה שדרוגים. אמרנו. כן. אנחנו עושים הומאז' לקעקות של הסבתות. אוקיי. ובנוסף אני מוסיף מעט אניס. אניס? אניס נותן... קטעת אותי. בוסט מאוד חזק לטעם. כן. משהו אחר. גם אם התערובת עכשיו ככה נראית, את יודעת, טיפה ל... טיפה ל... טיפה ל... פירורית. פירורית, אבל היא ככה צריכה להיות, נכון? נכון. זה הסימן היכר שזה בכיוון. כן, עברת על הידיים. אם הקף זה לא עובד, זה לא יעבוד גם עם קף, נראה לי. אז את יכולה להוסיף לי את המים. יש פה מים. מצוין. את מכירה את התנועה הזאת. זו התנועה סופר סופר, תנועת סבתא. כן. ועושים ככה... רק עם צמידים. עם הרעש הזה. עם הרעש. כן. ועושים הרבה דברים בשיטה הזאת, כמו קוסקוס לדוגמה. נכון. זה כל המים? זה כל המים. מעט מאוד. אנחנו לא צריכים את הבצק יותר מדי רטוף, כי הקעקות... אז כל דבר זה עוגיה יבשה. וכמה זמן זה היה נשאר בצנצנת? לא נשאר. זהו. כי אנחנו אוכלים את הכל. אז אצלנו, את הקעקות, הסבתא שלי הייתה משאירה בקערה הזאת, אותה פיילה, מעל ארון הבגדים. את יודעת למה? למה? כי כל הילדים שהנכדים שהיו מגיעים... שלא יגיעו לזה. בדיוק. וזה נגמר כל כך מהר. רוני, את יכולה לגוע בבצק, תראי כמה בצק נעים, רך. מאוד נעים. את יכולה, בשלב הזה, ככה טיפה ללוש אותו, ואני אביא... קיבלתי ג'וב. אני במחלקת הלישה. ואני כבר אביא בצק אחד מהמתעבר, כמו שאת רואה. ועכשיו אנחנו יכולים... לגלגל. לגלגל? קדימה. נהדר. כל אחד מאיתנו יעשה גליל. איך קראו לסבתא שלך? אז זהו, שיש סיפור. גם רינה וגם דינה. אז אנחנו נכדים, אני רוני, יש רון, יש דורון, ויש את... וזה או רינה או דינה. אז יש דנה. הבת שלי קוראים לה דנה. כן? כן. ובגלל שאנחנו לא יודעים איך לקרוא לה לפעמים, אז אח שלי, נדב, המציא שיר. והוא הולך ככה. יש לי סבתא קוראים לה רינה, רינה או דינה, לא יודע עד היום איך קוראים לה. אז רינה או דינה, זה בשבילך. אנחנו נשים את שניהם אחד ליד השני. מצוין. ועכשיו, את יודעת, לא היה יותר מדי, אז היו לוקחות בצורה הזו. אפילו אם זה טיפה לגדול. ובודקות. מה, זה ממש... כן. זה הגודל, מצוין, אנחנו יכולים להתחיל לגלגל. ומהדק. את כולם, סבתא הייתה מסדרת אחד ליד השני, בצורה הזאת. כן. מה שאנחנו עושים ביחד, תחשבי כמה היו עושות כל שבוע, ונהוג אצלנו היה לעשות מכמה משפחות ביחד, כי לא היה תנור בשנות ה-50. כן. את כל הקעקים האלה היו לוקחים למאפייה בשכונה. משותפת. בדיוק. שם כל הקסם מתרחש. את הביצים, פשוט הסבתא שלי הייתה שוברת וטורפת כמו שהן.
ובמקביל, לפני שהיא הייתה... ממש תובלת אותה? תובלת אותה. היא הייתה מוסיפה קצת מים, כמו שאנחנו הוספנו, אז יותר דליל. ולפני שהיא הייתה תובלת, היא כבר הייתה מכינה לה את ה... מה שנקרא את הטופינג. אז הכנתי טופינג מעניין, לאור ימינו אנו. אני מוסיף סומסום מלא, כי הסומסום מלא מופיע לנו גם בפנים, בתוך הקעכים. יש פה סומסום שחור. וואו, זה שווה. תודיע שהקערות האלה מפתיעות. הן עושות חשק. ואני מוסיף כמובן גם פה סומסום לבן. אוקיי, אני אפתח קצת. יפי. ורונה, את יכולה לערבב את שלושתם ביחד. כן. אחד, טבילה. מרים? כן. ומיד? סבתא שלי דאגה שהאצבעות שלה יהיו נקיות. איך? מעט. היא לא הייתה ממש... טובלת. עד הסוף. לא מטביעה את הקעכים בתוך הביצה. אני מלהגיד, אני הייתי יוצאת עם סומסום על כל הידיים, איפה אני ואיפה נקי. יפי, מצוין. כמו טבעות. אצל סבתא מעט שמן על התבנית. אני כמובן... השתמשתי בנייר רפייה. אז הנה, שיהיה נוח לך, זה יהיה כאן. כן. והתנור כמובן חם, 170 מעלות, 25 דקות. יופי. כל זה הולך כבר לתנור, רוני. איפה אני ואיפה לשמור על הידיים נקיות? מעולה. סימן שעבד טוב. נכון, נכון. רוני, בזמן שהקעכים שלנו בתנור, יש לנו כבר מגע שיצא לא מכבר. זה מסוג הדברים שאתה מסדר אותם, אבל הם נחטפים בשנייה. כשאנחנו היינו עוזרים לה לסדר את הקעכים, חלק מהם כבר היו בבטן. אני כבר יכול לומר. ואהבנו לאכול, אהבנו לאכול את הקעכים האלה בכל מיני תצורות, אם זה שמלפפון טרי חתוך ליד, אם זה גבינה, לבנה, ועוד דברים שהיו. ולא היה הרבה, אבל היה מאוד טעים. בטוח. אז לך יש שנות ה-50. לחיים. לחיים. סבתוש. אני צריכה להביא לה לטעום. חייבת. נעמיף בדרגים. ערוץ האוכל. ייכנסו לאתר goodies.tv.